שלום לכל המאזינים והמאזינות, אני נורא שמח שאתם פה. בפרק של היום דיברתי עם נועם בכור על חרדות, מה גורם לחרדה, איך אפשר להתמודד עם זה. אם אתם חדשים פה, אז ברוכים הבאים, וגם אם לא, ברוכים הבאים לפרק 14 של לגדול. בוקר מוקדם, אבל uh, אשתי יהודית סימסה לי שהילד קצת uh, לא חש בטוב, אז נתתי uh, לו ככה לישון, אז uh, שמתי בווייז אחרי ששמתי לו בגן, אני רואה שעה ועשרים. הנושא שרציתי לדבר עליו היום uh, זה חרדות. לא מעט אנשים uh, שפוגשים אותי גם בסטנדאפ, גם ביום היום, אמרו לי כאילו, למה אתם לא עושים פרק על חרדות? לחש לי איזה חבר סטנדאפיסט. תעשה על חרדות. אז בואו ככה, לפני שאני אספר, כי אני לא בדיוק יודע להגדיר את זה, אז בואו תספר לנו קצת מה זה חרדות. אז קודם כל אולי אני אתחיל באיזושהי הקדמה של התנצלות. כי הרבה פעמים כשאני מדבר על חרדות, אז... יש אנשים שפונים אליי אחר כך ומרגישים שאולי לא תיארתי מספיק כמה החוויה הזאת כואבת וקשה ולא פשוטה, וכמה ההתמודדות שלהם היא באמת מורכבת שם. ואני אתחיל בהתנצלות שבאמת, אם יש... מישהו באמת שסובל מחרדות, שמתמודד מול הדבר הזה, שאני ממש לא מקל ראש בעניין הזה. זה באמת התמודדות מאוד מאוד לא פשוטה. ובאמת, כל מה שננסה היום לדבר על העניין הזה יהיה באמת מתוך יראת כבוד לאותם אנשים שבאמת מתמודדים מול הדבר הזה. ואם ננסה באמת להתחיל קצת... לבאר את, ה, את הנקודה הזאת, אז, אז בעצם אנחנו יכולים להמשיל חרדה קצת כמו אלרגיה. Mm -hmm. כלומר, בעצם מה קורה מבחינה פיזית כשלאדם יש אלרגיה? בעצם הגוף שלו, נגיד, אדם יש לו עכשיו אלרגיה לאביב, mm -hmm. והגוף שלו מריח, הוא נחשף לאותם אבקנים של, נגיד, של הזית. הגוף שלהם... בעצם מגיב כאילו יש פה עכשיו איזשהו רעל, איזושהי סכנה. אז אנחנו רואים אה, שהעיניים דומעות, יכול להיות אדם מתעטש, יכול להיות אפילו יצרות של כלי הנשימה. כלומר, אדם בעצם חווה שאותם אבקנים הם ממש כמו ציאניד. הוא בעצם חווה את זה כאיזושהי סכנה ברורה ומיידית, והגוף בעצם אה, אה, מגיב, מגיב לזה כמו רעל. אה, בעצם אנחנו יכולים להמשיל את ה... חרדות שלנו ממש כמו אלרגיה. כלומר, אדם עכשיו יכול להיות אה, אה, בצור, מרגיש שאני נוח, מרגיש נאיב, ואז אומרים לו עכשיו, אה, המרצה שלו באוניברסיטה, בוא, תעלה, תעשה פרזנטציה. ואז הוא פתאום יכול להרגיש כאילו מכבל נכנס לא, לאולם. דפיקות לב. וזה עקרה, ותחושה שהוא uh, קצת לא מתמצא במרחב, ובעצם הגוף שלו עכשיו מגיב בצורה לא פרופורציונלית. כאילו, יש פה עכשיו uh, ממש מחבל. זה לא, נקרא לזה, כמו אדם עכשיו פשוט, שאומרים לו בוא תעשה פרזנטציה, אז הוא קצת מתרגש, קצת uh, דופק, ובסדר, עולה. Uh, פה הוא ממש יכול להגיב לזה בצורה לא פרופורציונלית. אז בעצם אם נרצה כביכול לתת איזושהי הגדרה לחרדה, זה בעצם איזשהו פחד לא פרופורציונלי, שיורד לרמה הפיזית. כלומר, ופה יש באמת סקלות. יש לנו ממש התקף חרדה שבן אדם יכול להרגיש שהוא מת. יש פה מתנדבים במדע, הם הרבה פעמים מקבלים קריאות על מישהו שאומר, יש לי התקף לב, ובסוף רואים שהיה לו פשוט התקף חרדה. Mm -hmm. וזה באמת חוויה מאוד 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 לא פשוטה, התקף חרדה. ויש לנו בעצם מצב של חרדה. זה יכול להיות אפילו חרדה תמידית, שאדם הוא בעצם הולך כל הזמן עם איזושהי חוויה שהמציאות מאיימת עליו בצורה לא פרופורציונלית. כלומר, זה לא כמו שאנחנו עכשיו... מישהו יבוא ויגיד לנו, תשמע, בואו לכו לאום אל-פחם, ואנחנו כזה, אה, כן, זה זמן טוב ללכת לשם, זה... <laughs> <laughs> ויש קצת חשש, ו... כי פחד בסוף זה דבר בריא וטוב. אם עכשיו אתה עולה לגג, לא יודע מה, לבדוק איזשהו משהו, ואתה קצת חושש לעלות בסולם, והפחד הזה גורם לך לדריכות. <laughs> בלי <בדיוק, laughs> זה. בדיוק, זה... <laughs> זה, זה דבר חשוב, הפחד, אנחנו לא רוצים לחיות בלי פחד. אבל ברגע שהדבר הוא כבר לא פרופורציונלי, כלומר, הוא כבר ממש יורד לרמה הפיזית, אז אנחנו יכולים להגדיר אותו כחרדה. Mm -hmm. אז באמת, לכל אחד, הביטוי החרדתי שלו הוא אחר. יש אנשים שזה יהיה עדין יותר, יש אנשים שזה יופיע במקומות אחרים בגוף. כל אחד יש לו ממש תגובה חרדתית אחרת ושונה. כמובן, אנחנו יכולים בדרך כלל לסווג את זה לכל מיני קבוצות, חרדות קלות יותר, התקף חרדה, חרדה... מתמשכת יותר, אבל אבל באמת כל אחד מגיב בצורה אחרת. אני כשאני, אם יש לי איזה אירוע חשוב, או איזו הופעה גדולה, או איזה משהו בטלוויזיה, אז הוא סתם לחץ, סתם סטרס, אז יוצא לי אף בפה, מין כיווים כאלה שאני מתמודד עם זה שנים. וואו. ואז ו... כאילו תוך כדי ש... לפני שהתחלנו אמרתי כאילו מה יש לי לדבר על חרדות אני אין לי חרדות אז עכשיו אחרי שתיארת את התיאור הזה אני אומר יכול להיות שזה סוג של חרדה כי אני לא מרגיש את זה אני כאילו לא מרגיש לא את הסטרס ולא את ה... אתה יודע כן, אז אני כנראה לא הייתי שם את זה. לא היית שם את זה? אני בהחלט, תראה, כל בן אדם שעכשיו הוא הולך לטלוויזיה, הוא הולך עכשיו לקראת תופעה גדולה, יהיה לו איזושהי התרגשות ומת. כל הזמן, זה. לא עכשיו, זה, כל הזמן יש לי הפתעות, אני סובל מזה לפחות פעם בחודש. כל איזה סטרס, אפילו לא יודע. אתה יודע, עכשיו עברתי תקופה שהיא מאוד קשה, שוב כזה, אתה יודע, מהרבה זמן שאני... אין לי חשק לעשות כל מיני דברים, והכל קשה, והכל זה, ובכל התקופה הזאת לא היה לי אפטות בכלל. ואמרתי ליהודית לפני כמה זמן, יכול להיות שזה מי שאני באמת, כאילו שזה <laughs> ה... המצב הטבעי שלי, כאילו דווקא שאני חושב שאני באיזה זון מסוים, אז יש לי המון המון אפטות. כאילו, וזה לא, אני לא באמת מאוזן איפה שהוא אה, בגוף. טוב, אני באמת כנראה לא הייתי שם את זה ב... כהגדרה לחרדה. אבל בהחלט הייתי עושה איתך איזשהו תהליך להבין באמת איך אתה מגיב למצב של לחץ, למצב של מתח, מה קורה שם שבעצם הגוף מגיב בצורה כזאת. אבל כנראה לא הייתי ממסגר את זה כחרדה. אז קודם כל, כמו שאמרנו, באמת יש לנו הרבה סוגים של חרדות ושל רמות של חרדה. כלומר... אם עכשיו נתפוס שני אנשים שיש להם, uh, שמתמודדים עם חרדה, אנחנו נראה שכל אחד מהם זה ממש עולם ומלואו. זה mm -hmm. לא עכשיו uh, copy-paste, העניין הזה. הנקודה הנוספת שהיא בדרך כלל מאוד מאוד uh, מעלה את הנקודה החרדתית, זה הסתרות. אתה יודע, פעם אחת דיברתי עם איזשהו פסיכיאטר, ואמר לי, תסתכל על הרחוב, תגיד לעצמך, אחת, שתיים, שלוש, ציפרלקס. Mm. כלומר, כמות האנשים היום שלוקחים כדורים אה, לחרדות היא מאוד מאוד גבוהה. כלומר, אה, הרבה מאוד אנשים מתמודדים מול, ה, מול הנקודה הזאת של אז חרדות. אז זה הסתרות, אבל בקשר... או, כי הרבה אנשים מאוד מסתירים את הנקודה הזאת. כלומר, אנחנו... שהם לוקחים ציפרלקס? או, או שהם לוקחים אה, כדורים, או שהם באמת אה, מתמודדים מול חרדה. אה, וההסתרה היא הרי אחד הדברים שגם מאוד יכולים להנציח את הדבר הזה. כלומר, עצם זה שאני חווה את עצמי, שיש לי עכשיו אה, חרדות ואני מסתיר את זה, אני מנסה לא לדבר על זה, להעלים את זה, זה בעצם רק הולך ותופח בתוך הנפש שלי. כי אני עכשיו משקיע מאמץ גדול בנפש כדי להעלים את הדבר הזה. כלומר, אה, אה, אם אנחנו עכשיו אה, נתפוס סתם, קבוצת אנשים רנדומלית מהרחוב, ונשאל אנשים מי יודע מה זה חרדה, מי יתמודד מול החרדה, מי היום יתמודד מול זה, אנחנו נראה שהאחוזים מאוד מאוד גבוהים. Mm -hmm. אבל כמעט אף אחד לא יודע את זה. כלומר, זה לא שעכשיו אנשים יכולים בשיחת סלון לדבר בפשטות על החרדות שלהם, ואיך הם עובדים עם זה, ואיך הם... כלומר, יש פה באמת אלמנט חזק של הסתרה, ואני חושב שאולי... אחת המטרות של הפודקאסט הזה, של, של הפרק הזה, אולי זה באמת, קודם כל, להביא את הדבר הזה ליותר מודעות, ליותר שיח, ל... להיות במקום שאנחנו פחות מסתירים את הדבר הזה, יודעים שזה דבר מאוד שכיח, שאין מה להסתיר את הדבר הזה, אין מה להתבייש בדבר הזה. זה פשוט חוויה פנימית שהגוף מפרש אותה בצורה לא פרופורציונלית. ויש כלים לעבוד עם זה, ואפשר להתמודד עם זה, אבל כמו שאמרנו, ברגע שאני בעצם מתייחס לזה כהסתרה, זה רק הולך ותופח. אז בוא נתחיל. ממה זה נובע? זאת אומרת, ממה זה מתחיל? איך בן אדם יודע שהוא כן נמצא בחרדה או לא, או מה השורש של זה? אז קודם כל, איך בן אדם יודע? כמו שאמרנו, אם אני עכשיו רואה שאין אה, אה, הלימה בין האירוע שאני חווה לבין התגובה הפיזית שלי, כנראה יש פה איזשהו אלמנט מסוים של חרדה. Mm -hmm. כי כמו שאמרנו, פחד הוא דבר נפלא. Mm -hmm. אם עכשיו תבוא ותגיד לי, נועם, תן עכשיו הרצאה מול אלף איש, ואני אגיד לך, תשמע, אני מתרגש, אני מתוח, טבעי מאוד. Mm -hmm. האנדרנלין הזה מייצר אצלי דריכות, חדות, mm -hmm. זה, זה חשוב. אם עכשיו נותנים לחייל... להיכנס לג'נין, והוא אומר, אין לי שום פחד, אני רגוע לחלוטין, כנראה משהו לא בסדר שם. כלומר, הפחד, הדריכות, האנדרנלין, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא רוצים להעלים את הפחדים שלנו. <כנרא> אבל אם אנחנו רואים שיש פה באמת חוסר הלימה, כלומר, בן אדם שעכשיו... אה, אה, נמצא בסיטואציה אינטימית מול הבת זוג שלו, ופתאום הדופק עולה, ופתאום הוא מרגיש זיעה קרה בכל הגוף, אוקיי, יש פה סיטואציה אינטימית. אין פה עכשיו מחבל בחדר שהגוף שלך מגיב בצורה כזאת. אז אם אנחנו רואים חוסר אלימה, כנראה יש פה באמת איזשהו אלמנט של חרדה. אז כמו ש... כאילו שהמצב במדינה לא טוב, אז יש איזה מין התקף חרדה מדיני כזה, שאז כל האוטובוסים מלאים מאבטחים וכל ש... כאילו יש כן. משהו לא טוב הולך לקרות, אז כולם עכשיו בדריכות, והסיכוי למחבל הוא אחוז מסוים, אבל כל אחד... בהחלט, דרך בהחלט. חשוד וה... אפשר להסתכל על כל דבר בצורה של מיקרו ומקרו. כלומר, שכמו שלנו... בתוך הנפש יכול להיות חרדה, ככה גם ברמה המדינית יכול להיות לנו מדינה חרדתית. Mm -hmm. מה שדי קרוב קורונה אלינו. קורונה <laughs> קורונה בעולם וכל הדבר הזה ש... אז, אז איך אנחנו באמת מתחילים? אז קודם כל, אני אחזיר אותנו אולי, דיברנו על זה קצת בפרק של ההתמכרויות, דיברנו על בעצם עבודת שורשים מול עבודת ענפים. כלומר, בהתמכרות דיברנו על זה שלמעשה אדם מתמכר כי למעשה יש לו שמה איזושהי נקודה לא פתורה, שההתמכרות באה כביכול לפתור אותה. זו הנקודה השורשית שאנחנו רוצים לתת לה איזשהו מענה, לתת לה איזשהו נקודה. אחר כך יש עבודת ענפים, שזה בעצם איך ברמה המעשית הבן אדם יכול רגע לשחרר את אותה נקודה התמכרותית שיש לו. אותו דבר זה גם לגבי חרדה. כלומר, יש לנו הרבה מאוד סוגים של חרדות. כלומר, יש אדם שעכשיו, נגיד אדם שמעשן וויד, גראס, בלשון עממית. כן, זה עושה דפיקות לב, זה עושה קצת איזה משהו... יפה, אז הרבה אנשים שמעשנים יבואו ויגידו, תשמע, היה לי סרט רע. Mm. בשפה המקצועית היה להם חרדה. חרדה <laughs> רע. כן. <laughs> אז אז קודם כל, זו תופעה מאוד מאוד שכיחה, שאנשים שמעשנים אה, סובלים מחרדות. פה לצורך העניין, הטיפול הוא גם מאוד פשוט. ברגע שבן אדם עכשיו יפסיק לעשן, אנחנו נראה שהחרדות גם ירדו שם. אה, כלומר, פה אנחנו הרבה פעמים לא בדיוק צריכים... אה... <coughs> פה הרבה פעמים אנחנו לא נצטרך לרדת uh, לילדות. פה הרבה פעמים אנחנו לא נצטרך uh, לחזור לילדות, ל... אלא באמת יש פה איזשהו uh, חומר שמבחינה מחקרית מעלה את, ה... את הסיכוי לחרדה. Uh, אז פה העבודה היא יותר עבודת ענפים, פשוטה. הרבה פעמים העבודה שם תהיה uh, על ההתמכרות לוויד. כלומר, על מה זה באמת יושב שם, מה הנקודה שהוויד מנסה לפתור אצלי, שאני אה, עכשיו אה, מעשן. אה, אבל באמת הנקודה הראשונה שאנחנו רוצים לעשות בעולם של החרדות, זה באמת להבין מה קרה לנפש שלי שהיא בעצם חובה שהמציאות עכשיו מאיימת בצורה לא פרופורציונלית. ואז אנחנו בעצם עושים עבודה שהיא עבודת שורשים, אנחנו מנסים בעצם לדייק. מה קרה שם, שהגוף בעצם שחרר את אותה תופעה שנקראת חרדות, ולתת לנקודה השורשית הזאת פתרון. מהצד השני, יש לנו גם עבודת ענפים. עבודת ענפים תהיה להיות במקום שאנחנו מלמדים פיזית את הגוף שלנו, להיות במקום שבו הוא לאט-לאט לומד פרופורציה מחדש. כלומר, בן אדם יכול לזהות, כאילו, ממה נבל או החרדה? אז... אפשר, תראה, בואו בוא, בוא ניכנס באמת יותר לעובי הקוראן. אני אנסה להביא פה באמת כמה סוגים של חרדות כדי לאט לאט שבן אדם אולי יקבל קצת תמונה רחבה יותר. אז חרדה שהיא מאוד מאוד שכיחה, זה מה שאנחנו קוראים לה חרדה של חלק שבוי. אוקיי, okay, מה זה? זה אומר שהרבה פעמים ב... בחיים שלנו יש לנו כל מיני חוויות שהם יצרו שם תהודה מאוד גדולה. כלומר, חוויה מחוללת. לצורך העניין, אם עכשיו אתה שיחקת עם אחיך הגדול... זרק עלי כדור על הראש, כל פעם שאני רואה כדור, זה? יכול להיות. מה רצית להגיד? ברמה אולי קצת יותר עמוקה, שהוא עכשיו שיחקתם... לא יודע מה, רופא וחולה, והוא באיזשהו שלב התעצבן, הכניס אותך לארון, נעל את הארון, ואתה נתקעת בארון עכשיו, לצורך העניין זה שעתיים. Mm -hmm. נתקעת, צעקת, בכית, ובאיזשהו שלב, אמא שמעה אותך, הוציאה אותך מהארון, נתנה לך איזה גלידה, האירוע כביכול נשכח, וכמה שנים אחר כך פתאום נכנסת למעלית, ואיך שהמעלית נסגרת, פתאום דפיקות לב, פתאום זהה קרה. מה קרה? הנפש שלך בעצם לא איבדה, לא עשתה סוג של עיבוד לאותו תהליך עם הכליאה בארון, והיא בעצם השליכה את אותה חוויה למעלית עכשיו. בעצם פה... היא המתינה עד לדבר הבא שיקרה בשביל להזכיר לי את אותו זיכרון שנעלו אותי שם והפחידו אותי, ועכשיו אני בתוך המעלית, אין לי מושג למה זה קורה, אבל אני מתחיל כאילו למות מפחד. בדיוק. מתוך איזה זיכרון ישן בדיוק. של הטראומה שהכי עשית. בדיוק. יסד. בדיוק. ואז באמת אנחנו נוכל לראות חרדות שהטריגרים שלהם הם, הם בדרך כלל מאוד עקביים. כלומר, אנחנו נוכל לזהות מה קרה פה. דרך הטריגרים האלה אנחנו בדרך כלל נוכל לחזור חזרה לאירועים מסוימים כדי לשחרר אותם. ברגע ששחררנו את אותו אירוע בארון, אנחנו גם נוכל לראות איך הנפש שלך תהיה מסוגלת לשחרר את אותו אירוע עם העלית. אז בעצם חלק שבוי זה אומר שברגע שהכי... שאחי... סגר אותי בארון, אני בעצם שבוי בתוך החוויה הזאת. בדיוק. זאת זה החלק, הזה. הקונספט של זה, והחלק הזה הוא בעצם שבוי, אני בעצם לא יודע אותו, אני חי את החיים שלי, וכשאני נכנס למעלית, זה מתעורר אצלי החלק הזה, ואז בדיוק. בעצם בעבודה אה, מול לשחרר את זה, אני צריך להגיע חזרה לארון עם אחי ולשחרר את החוויה. לגמרי. במקביל, כמובן, גם לעשות עבודת ענפים, כלומר, ללמד את הגוף שלך. שאתה נמצא במעלית, אין פה מחבל. יש פה בסך mm. הכל מעלית. אז העבודה היא תמיד תהיה במקביל, גם עבודת ענפים וגם עבודת שורשים. Mm -hmm. אז פה, לצורך העניין, זה, זה סוג חרדה שהיא בדרך כלל תופיע בטריגרים, שוב, באירועים במקומות מאוד מסוימים. אנחנו נוכל להצביע על זה. במקום הזה והזה, אני חווה חרדה. ואז... אנחנו יכולים לבודד את זה, לדייק את זה ולעשות על זה עבודה. Mm. יש פעמים שבהם אנחנו באמת אולי לא נוכל לגלות או לחשוף את אותו חלק שבוי. כאילו AfD... זה מוסתר ומוסתר ומוסתר ואני לא יודע. או שבן אדם עכשיו יש לו גם קושי לעלות על הדברים האלה ולהיפתח מול הדברים האלה. לא יודע, הייתי עכשיו מול כיתה שלמה ומישהו העליב אותי בגיל מאוד מאוד קטן ואני לא זוכר את זה בכלל. וכל פעם שאני מתחיל להתמלא החדר באנשים, אני מתחיל להרגיש חרדה חברתית, ולעולם אני לא אצליח להגיע לאירוע הזה שם שהוא ירד עליי, ו... בדיוק. אבל אני בעצם מפחד ממשהו שצפוי שצפו... לקרות. בדיוק. או מישהו שעכשיו היה בסיטואציה אינטימית עם מישהי, בפעם הראשונה, והיא צחקה עליו, ממש צחקה mm -hmm. על... על הגוף שלו, צחקה על הביצועים שלו, והוא... חווה, חוויה מאוד מאוד לא פשוטה בדבר הזה, ומאז כל פעם שהוא נמצא באיזושהי חוויה אינטימית, הגוף שלו מגיב כאילו יש פה מחבל. Mm -hmm. מחבלת. אנחנו... <laughs> מחבלת. <laughs> ואז באמת אנחנו נרצה לחזור חזרה כדי לעשות שם בעצם תהליך של פריקה ועיבוד, כדי שבעצם הנפש תוכל לשחרר את אותו אירוע. <laughs> אז זה נגיד סוג חרדה מסוים. Mm -hmm. <laughs> סוג נפוץ אה, מאוד, זה מה שנקרא ילד מאותרג. אה, מפונק. בדיוק, מלשון, מלשון אתרוג, אתה יודע, הרי אתרוג בסוכות, אנחנו שמו אותו בקייס מאוד אה, יפה עם צמר גפן mm -hmm. כזה, כאילו שומרים על האתרוג מאוד. על הפיתם. <laughs> על כל האתרוג. על כל האתרוג. <laughs> <laughs> אז... אה... אז הרבה פעמים המושג הזה שנקרא ילד מאוטרג זה כאילו ילד שבעצם... גדל בצורך צמר גפן וטוב מטוב. בדיוק, שהרבה פעמים אנחנו כהורים מאוד רוצים לעשות את... טוב uh, עם הילד. בדיוק, לתת לו את כל האהבה והחום, ו... אבל הרבה פעמים האתרוג הזה הוא מאוד מאוד פוגע בחוויית המסוגלות שלו. הוא לא יכול עכשיו... להתמודד מול דברים, בדיוק. לא לו שם עצמאות. או... בדיוק, כי אם אני עכשיו בעצם... Uh, לקחתי את הילד שלי, uh, ואתרגתי אותו. זה אומר, עשיתי לו את השיעורי בית. ועם uh, ילד מישהו הציק איך... לו, הלכתי uh, וטיפלתי uh, בזה, והוא לא צריך לעשות כלום. וצרחתי בדיוק. לו את השרוכים. בדיוק. וכשהוא יצא מהבית... Uh... ורצתי אחריו עם המעיל, כדי שהוא חלילה לא עכשיו יחווה איזשהו קור, ותמיד... ילד שמנת, כפית זהב בפה. בדיוק. אז בעצם, אותו ילד, מצד אחד קיבל באמת הרבה עטיפה, כביכול, אבל בצורה עמוקה, ההורה לא יצר אצלו חוויית מסוגלות מול העולם. כלומר... היכולת שלו להתמודד, לעבוד, לגדול מול המציאות, ירדה משמעותית. ואז ברגע שאנחנו נראה סוגים של התמודדויות, שכולנו מתמודדים איתם, לא יודע, משכנתה, ולא קיבלו אותנו לעבודה, והחברה עזבה אותנו, ו... או איזה עימות. בדיוק. פתאום הוא... אותו ילד כופה במקום ומשותק. בדיוק. ואז פתאום אנחנו ממש יכולים לחוות, ש... אותו, אותה נפש ממש יכולה להתחיל להפוך להיות חרדתית. כלומר, העולם בחוץ לאט-לאט הופך להיות הרבה יותר מסוכן, מאיים. אנחנו נראה את אותו בן אדם הרבה פעמים ממש חי אצל ההורים עד גיל מאוד מאוד מאוחר, כי בעצם ה הכנפיים שלו לא התפתחו. אתה יודע, יש תמיד את המשל הזה על, ה על הפרפר. אתה יודע, שראו את אותו גולם, אותו זחל הרי שהופך להיות פרפר, וראו אותו ככה שהוא היה בתוך ה... אני לא יודע איך זה נקרא בלשון המקצועית, אבל בתוך אותו... איך זה נקרא? גולם. כן, אבל... בתוך כן. הביצה הזאת. <laughs> בתוך הביצה. כן. <laughs> נשל הנש... <laughs> ההנחה של ה... <laughs> <laughs> נשל ה... הבנת, נשל הפרפעם. ואותו ילד קטן <laughs> רואה שילה. את אותו... שילה, ממציא שם, זה נשמע גיל. <laughs> שילה, בתוך השילה. נכון זה נשמע? אז בתוך שילת הפרפר, והילד ממש רוצה לעזור לפרפר, כי הוא רואה אותו ככה נאבק, ואז הוא פותח, ואז הפרפר פשוט מת. וואו. למה הפרפר מת? כי בעצם המאבק שלו בתוך השילה, הוא בעצם מפתח את הכוח לכנפיים. כלומר, דווקא המקום הזה של ההתמודדות, הוא זה שמפתח אצלנו את המסוגלות, את היכולת, את הבהירות, את הרצון, אתה יודע, אחד הדברים ש... שרבי נחמן אמר, הוא אומר, תדע לך, המניעות בעולם הזה נועדו כדי שאתה תחזק את הרצון שלך. כלומר, וואו. אם עכשיו נגיד אתה רואה שההופעות לא הולכות ואין מספיק אנשים, זה לא חלילה בגלל שהשם לא אוהב אותך, או בגלל שאתה לא טוב, או... לא, כי הוא רוצה שאתה תפתח את הרצון שלך, הוא רוצה שאתה תגדל את זה, תגיד, אני רוצה... להיות הסטנדאפיסט הכי טוב, אני רוצה לפוצץ עולמות, אני רוצה להביא את הנקודה, המניעות הן בשביל שאתה... תרוויח את זה. בדיוק, תגדל מהם, תפתח את הכנפיים שלך, תצמח מתוך הדבר. אז הרבה פעמים, אנחנו כאנשים, שאנחנו רואים את הילדים שלנו ככה נאבקים בתוך, ה... בתוך השילה, אנחנו הרבה פעמים מתוך רצון טוב, רוצים פשוט לפתוח את זה, אבל זה אז, אז הילד... בדיוק, ואז הילד נשאר בגיל 40 בתוך הבית וכזה... לא, אבא, תפרנס אותי, תאכיל אותי גלידה. זהו, אבא, אני לא רוצה לצאת החוצה, כי העולם כל כך מאיים ומסוכן. Mm -hmm. אז... גם מי שישמע, הילדים האלה מוכרים תודה. הם הכי כפוי הטובה. לגמרי. הם הילדים בעומק שיש להם הכי הרבה כעס. Mm -hmm. באת... בזה שנתת לי, פגעת בי. לגמרי. אז, אז פה אנחנו נוכל לראות תופעה שאנחנו לא נוכל לראות ממש טריגר מסוים של החרדה. לאותו ילד מאותרג. אבל אנחנו נוכל לראות בעצם הרבה פעמים חוויה מתמשכת שכל עולם החוץ, כלומר כל יציאה של הבן אדם מהאזור הנוח והמוכר שלו מלווה בחוויה חרדתית. הכל בעצם, כל יציאה שלו לעבודה, ליום יום, הכל מלווה באיזושהי חוויה חרדתית. אז פה אנחנו... ודאי יכולים גם, אתה יודע, ללכת אחורה, לעשות שם איזשהו תהליך של mm -hmm. גם סליחה מול ההורים ותהליך של שחרור מו... אבל פה באמת העבודה היא לאט-לאט לחזק את חוויית המסוגלות של האדם. כלומר, זה באמת ללמד אותו לייצר פרקטיקה בתוך המציאות שהוא באמת לומד איך... להיות אה... עצמאי, להיות לבד, להתגבר על הקשיים. בדיוק. בדיוק. ופה יש באמת... בדיוק, ופה יש באמת עבודה... הדרגתית, איך, איך מחזקים את הנפש הזאת. כי mm -hmm. בחוויה שלה היא כל כך לא מסוגלת, העולם נראה כל כך מאיים וקשה, ו... שזה באמת ממש לבנות את הנפש הזאת, ממש לבנות את, את חוויית המסוגלות שלה. יש שם איזו התמכרות בתוך המקור הזה? כי אני, אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי... זה נראה כמו מישהו שהוא בתוך הלופ הזה של ה... אני לא עצמאי, ושאבא יקנה לי, וכדי לעשות משהו קטן לבד, אני מפחד לעשות. כאילו מרגיש כזה שיש גם איזה משהו שמאוד... שהקושי לצאת משם הוא דווקא בגלל שאני רגיל... כאילו ככה העולם, אני מכור לנוח הזה. אתה מבין? זה גם כאילו סוג של גמילה מהחיים הישנים, כי לצאת עכשיו מעצמו, זה ממש כמו להיות אדם חדש בעולם לגמרי. זה, זה לא פשוט. ממש. ו ונפש כזאת ודאי גם הרבה פעמים אנחנו נוכל לראות אצלה נטייה התמכרותית גדולה, כי mm. בעצם על ידי ההתמכרות, הוא משמר חוויית נוחות וכביכול הנאה שהוא mm. מנסה להשיג שם. כן, זה כאילו לא, לא מה שאמרתי, אבל בסוף, כן. בסוף זה גם, גם נכון. כן. אוקיי, אז יש את שני אלה. יש עוד? בטח, יש... יש מלא מלא סוגים של... אז אתה רוצה להתמקד רק בשני אלה? לא, לא, אנחנו... או שאתה רוצה להגיד עוד דוגמא? טוב, אנחנו יכולים לעשות רק דוגמאות. כל הפודקאסט נביא רק דוגמאות על... לא, אבל... ובסוף הפודקאסט כל אחד ירגיש, לא, הנה יש חרדה כזאת. אני זה זה? טוב, תודה רבה. דוגמה נוספת זה הרבה פעמים אנשים שאולי בדוגמה הפוכה לילד המאותרג, אנשים שהם הרבה פעמים לא יודעים להגיד לא, או לא יודעים להעריך. את משאבי הנפש שלהם, או את היכולות שלהם, והם בעצם מעמיסים ומעמיסים ומעמיסים, עד שכביכול הנפש שלהם קורסת. זה נשמע כמו מחלת נפש. זה יכול גם להגיע לשם. אז הרבה פעמים נפש כזאת היא נפש שלא יצרה איזושהי הקשבה פנימית. כלומר, או ברמת הריצוי שלה, ברמת כמה שהיא למעשה מגיבה לסביבה, שהסביבה מעצבת את הרצונות שלה, והיא הרבה פעמים יכולה לקחת אותה למקומות שהיא לא מעוניינת ולא רוצה. או מהצד השני, איזושהי חוויה שאני כל כך אה, מעוניין לאיזושהי הכרה או ערך, שאני כביכול מוכן אה, להרוג את עצמי. אה, ואז אנחנו נוכל לראות אנשים שהם בעצם לא בהקשבה כלפי באמת מה היכולות שלהם, והם פשוט לאט-לאט מעמיסים ומעמיסים ומעמיסים, עד שכביכול הנפש אומרת, זהו, אני לא יכולה כבר. אז זה אנשים שלא מעריכים את עצמם, והם בצורה עוד יותר עמוקה, הם מנסים... הם חיים איזה משהו שהוא חיצוני. כאילו, ברגע שאני ארצה אנשים, רק אז אני חווה את הערך שלי. אין, לי אותו, הרבה, אין, לי, אותו, אין לי אותו מבפנים, אני ניזון רק ממה שקורה כן. בחוץ. ואז אני מתחיל לחיות בשביל העולם עד שאני קורס. יש איזה שלב שאני מרצה, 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 נתינת יתר בהפרזה עד... בדיוק, עכשיו, מה, מה, מה זה אותה תופעה של חרדה אז? התופעה של החרדה היא בעצם איתות של הגוף שאני... לא יכול, שאני לא מסוגל, ש, שזה מעל היכולת שלי. אז גם פה החרדה הזאת היא סוג של מתנה, כי היא בעצם אומרת לך, אני, אני, אני לא בכיוון. ופה העבודה שלנו היא באמת לאט לאט לבנות חזרה את האמון שלי בעצמי. כי בעצם כל תופעת החרדה הייתה ממקום כזה שבעצם דרסתי את עצמי. <מת> הייתי ב... חוסר הקשבה מוחלט למה היכולות שלי, מה המשאבים שלי, עד שבעצם הנפש שלי הגיעה לאיזושהי חוויית קצה, שמפה עכשיו אין אמון, אז שוב, אז הגוף מגיב בצורה לא פרופורציונלית כלפי כל דבר, כי הוא ישר אומר, עוד פעם אני אלך לקצה. Mm -hmm. ואז פה באמת זה שיקום גם, שיקום ארוך של האמון שלי בעצמי. כלומר, שאני נמצא בהקשבה, שאני נמצא במקום שאני יודע. מה הם היכולות, מה, מה המקומות שאני אה, מסוגל להם. אה, עד שהגוף בעצם מצליח לייצר חזרה את האמון, ומשם אנחנו נוכל לראות שהחרדה משתחררת. Mm -hmm. נשמע ששניים ושלוש הם מאוד קשורים אחד לשני. כן, אחד זה הקצה האחד, השני זה הקצה השני. Mm -hmm. אה, גם פה אנחנו נוכל לראות שהחוויה החרדתית, היא יכולה להופיע בהרבה מאוד מישורים. אז גם פה אנחנו נוכל לראות שיש הרבה מישורים שהנפש חווה את הפחד הלא פרופורציונלי הזה. Mm -hmm. שהעבודה שלנו גם פה, עבודת השורשים היא לאט לאט לחזור חזרה לחוויה של אמון. חוויה של מסוגלות באמת במקום וביכולת שלי. כאילו, מכל השלושה של הדוגמאות, את זאת אני הכי פחות מבין כיצד החרדה באה לידי ביטוי. כאילו, בן אדם מרצה, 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 ואז מה, ממה נובעת החרדה? כאילו, בקודם הבנתי, בסדר, הוא יוצא לעולם, הוא מנסה לעשות משהו, אה! הוא לא מצליח, אבל פה, פה כאילו נשמע בן אדם כן פעל, הוא כן, הוא אמנם לא מעריך את עצמו, אבל הוא כן, הוא הולך, הוא מנקה, הוא עושה, הוא נוטה, כאילו יש, יש איזה מין פעולה, אבל איך מתבטא פה החרדה? כאילו מתי, באיזה נקודה היא מגיעה לא, לאנשים שלא מעריכים את עצמם ומרצים? כאילו... שוב, אז ודאי, ודאי, זה לא מדובר פה עכשיו על ריצוי פשוט של כן. שלי ושלך, שאנחנו מרצים ועושים עכשיו משהו. יצאנו לכוס בירה למרות שלא באמת רצינו, זה, זה לא הכוונה. אלא זה בעצם אדם שנמצא בסוג של חוסר הקשבה כל כך עמוק mm -hmm. למה עם המשאבים שלו, מה, מה המסוגלות שלו, איפה הוא נמצא, איפה נקודת הבחירה שלו, mm -hmm. שהוא מטפס הרבה מעבר, והוא אה, הוא פשוט לא, הוא לא שם, הוא לא בחוויית נוכחות בכלל. כלומר, mm -hmm. הוא פשוט אה, איפשהו שם אה, חי חיים של מישהו אחר, רצונות של מישהו אחר. עד שבעצם הגוף שלו כאילו אה, נשבר, כי, כי זה לא המקום שלך. כלומר, תנסה לחשוב, זה כמו מפעל. שעכשיו יש לך איזושהי מכונה מאוד גדולה, שמורידה טונות על איזה בקבוקים, ויש לך איזושהי מכונה עדינה שסוגרת את הפקקים. ואז פתאום המכונה הקטנה באה ואומרת, וואלה, אני כמו האלה שמורידים בכמה טונות על הבקבוקים. אני אהיה ככה. באיזשהו שלב, המכונה העדינה הזאת מתרסקת, כי היא לא נמצאת במקום שלה. אז, כן. אז זה לא עכשיו ריצוי פשוט ש... שלי ושלך, זה ממש כן, כן, משהו שאני... הבנתי, שלי... הבנתי, הבנתי, מדהים, אבל, אבל איך זה מתבטא החרדה? זאת אומרת, מה, מתי קורית החרדה? כל הזמן? אז מתי... אמרנו, החרדה היא באמת, היא מתמשכת, כי mm. היא בעצם נוצר פה איזושהי שבירה. זה יכול להיות מצב כזה שאני, הגוף שלי כל כך זוכר את השבירה הזאת, את החוסר ההקשבה הזאת, את המקום הזה שהנחיתו עליי כמה טונות שבכלל אני מכונה עדינה, שכל משהו שעכשיו אני עושה, הגוף שלי רגע, רגע, רגע. הגוף שלי ממש זוכר את הדבר הזה. יש איזה מישהי שסיפרה לי שכל בוקר היא מתעוררת עם חרדה. והיא לוקחת את הטלפון, עושה, יש לה איזה, איזה סוג מסוים של אה, כמה התמכרויות כאלה, שהיא עד שהיא מגיעה, מסיחה את הדעת ומתחילה את היום. זאת אומרת, כל בוקר היא מתעוררת, והיא מתחילה אותו בפקיחת עיניים וחרדה. היא תראה איזה חוויה מאוד מאוד קשה. ואז היא רק עכשיו התחילה לעשות קצת מדיטציות על הבוקר כדי להחזיר את עצמה לגוף. אז אה, סתם זה מעניין, כאילו, למה זה דווקא על הבוקר? למה? אז... קודם כל, יכול להיות, כמו שאמרנו, יכול להיות פה הרבה מאוד סוגים של חרדה. יכול להיות ש... אתה יודע, חרדה נוספת זה גם מה שנקרא ילד הורי. אוקיי, okay, מה זה? ילד הורי זה מקום שבו האדם בעצם הופך להיות... ה... הילד הופך להיות ההורה של ההורים שלו, mm. או הבן זוג של ההורים שלו. עכשיו, בהתחלה... הוא יכול להרגיש להפך, הוא יכול להרגיש חוויית מסוגלות שם, ווואו, אני מייעץ להורים שלי, אני אומר להם מה לעשות, אני... Mm -hmm. והרבה פעמים הוא משהו בהתבגרות של הילד קצת חסר, כי הוא, הוא הרבה פעמים לא היה ילד. הוא בגיל מאוד צעיר הפך להיות ההורה של ההורים שלו. ואתה יכול לראות גם נערים כאלה, שמדברים איתך, ילד בן 14, שמדבר איתך כמו בן אדם בן 30, ו... תובנות על החיים ומחשבות ו... וכביכול מה הקשר בינו לבין חרדה. אבל למעשה ההורים שלנו הם עמודי התווך הכי הכי חזקים לביטחון והיציבות ש... של החיים האלה. וברגע שבעצם נפש של ילד רואה ששני העמודים האלה, שני היסודות האלה של אמא ואבא, הם קטנים, הם חלשים, הם... זה בעצם מקרין אצלו למקומות הכי פנימיים שלו, שבעצם אין פה, אין, פה, אין פה יסודות, אין פה ביטחון. והדבר הזה, בדרך כלל, זה אחרי שהוא יוצא מהבית, אחרי, אחרי הנערות, אנחנו פתאום נוכל לראות אותו חווה הרבה יותר חרדות. כי משהו במקום הזה שהוא... שלא לראות את היסודות האלה כל כך מעוררים, מקרין ודאי על היסודות שלו. אז אדם שקם בבוקר, לצורך העניין, והוא כבר חווה חרדה, זה נגיד יכול להיות ממש סיטואציה כזאת. שעצם הקימה בבוקר, עצם היום, הוא כבר בעצם מפעיל אצלי איזשהו איום, פחד. כי אין פה בעצם שום חוויה של יציבות, של ביטחון, של קרקע. בעולם הזה. אז, אז הגוף, שלי כו, הגוף שלי מגיב בבהלה מול יום חדש. Mm -hmm. אז מבחינתנו זה לא קשור דווקא לבוקר, אלא בכלל לה, להתמודדות היומיומית שלי. עכשיו נגיד לצורך העניין, מדיטציה זה, זה יכול להיות כלי, מאוד, כלי של ענפים מאוד טוב, mm -hmm. או מיינדפולנס, שבעצם אני מלמד את הגוף להיות יותר ויותר בחוויית נוכחות עכשיו מול הדבר הזה. כלומר, אין פה באמת מחבל, ואני יכול mm. בעצם להיות במקום של נשימה ונוכחות מול הגוף שלי, והגוף שלי יכול ללמוד שבאמת אין פה... וואו, אבל זה, אבל זה נשמע כאילו לעשות מדיטציה כשאתה בחרדה, זה נשמע כמו הדבר ההפוך שאני צריך לעשות. נכון. אז תראה, אם עכשיו אני אקח בן אדם שעכשיו מתמודד עם חרדה, ואני אגיד לו עכשיו שב ב, במדיטציה, או... הוא בדרך כלל התפלב, כאילו זה... אז אוקיי, אז איך מתמודדים? אז יכול מאוד להיות שאנחנו נרצה שהוא יתחיל לתרגל סוגים של מדיטציה, דווקא שהוא נמצא במקום נינוח. ואז כשהוא מספיק מכיר את התרגול או מיינדפולנס לצורך העניין, הוא יוכל גם בזמן החרדה להיכנס לתוך התרגולים האלה, כי הוא כבר בקיא בזה. זה כמו בצבא, שאנחנו נרצה קודם לתרגל אל... על יבש, נרצה קודם לעשות כמה תרגולים, שאני מבין רגע את הפרקטיקה של הדבר, mm -hmm. ואז אני באמת יכול לתרגל את זה כבר על רטוב. אני יכול uh, כבר בזמן uh, mm -hmm. uh, לתרגל את הדבר הזה. אוקיי, אז, uh, okay. אז איך, איך מתמודדים? אז כמו שאמרנו, הנקודה הראשונה שהתחלנו את הפרק זה קודם כל המקום הזה של ההסתרה. קודם כל להיות מוכן לפתוח את הדבר הזה. לדבר על זה, לא להתבייש. הרבה מאוד מהאנשים בארץ מתמודדים מול הדבר הזה. אין פה מקום לבושה או להסתרה, יש פה באמת התמודדות, והיא... איך אתה מציע לשתף? את מי לשתף? מה... אתה יודע, ככה... האם זה רק זה, או שזה עוד הסתרות? תראה, בדרך כלל זה תמיד יושב, זה שרשרת של הסתרות, אבל... הכוונה היא ודאי לא עכשיו, לא יודע מה, לרשום פוסט בפייסבוק או ללכת עם פלקט ברחובות ולהגיד, חבר'ה, אני מתמודד עם חרדות. אבל בהחלט לאנשים הקרובים אלינו, היקרים לנו, עצם זה שאני, אנשים שאני אגיש שלא יהיה שם שיפוט או ביקורת, אני בהחלט יכול לפתוח את הדבר הזה לא כדי שהם ייתנו לי את הפתרון, אלא יותר מהמקום הזה שאני... לא נותן להם את הכוח על הנפש שלי. כלומר, אני מוכן לפתוח את הדברים האלה, לראות אותם. אפילו יש אנשים שבינם לבין עצמם לא מוכנים אפילו להודות שהוא מתמודד עם חרדה. כלומר, לא, זה סתם איזה דפיקות לב, זה סתם איזה זיעה, כאילו, זה... יש פה איזה... אז אם עכשיו מישהו שומע אותנו ועכשיו הוא רוצה לעקוד בברזל כשהוא חם, איך שנגמר הפודקאסט הזה... הוא מרים טלפון למישהו חשוב או יקר לו ואומר לו, תקשיב, אני, לא משנה איך יצא לו, אני מתמודד עם XYZ. y, כן, שוב, עם... צעד ראשון. אם יש פה באמת חבר שהוא באמת בלי שיפוט, עם הרבה אהבה וקבלה, והוא, כן, הוא יכול להגיד, שמע, האמת, שמעתי עכשיו איזה פרק, ו... ונראה לי שאני מתמודד עם חרדות, אתה יודע, זה נראה לי ש... שאני כבר כמה שנים עם הנקודה הזאת, ופתאום אני שם לב לזה, ואני יכול להסביר את זה. אז עצם זה שהוא יכול רגע לפתוח את הדבר הזה, זה יכול כבר לייצר שם איזשהו... למה? כי כמו שאמרנו, עצם זה שאני מסתיר, אני משמר כוח מאוד חזק בנפש שלי, mm. של, של אותה הסתרה, ש, שאני מנסה להסוות את זה, או לא לדבר על זה, או אם עכשיו ידברו על חרדות, אני אנסה להחליף נושא, או... Mm. אז עצם זה שאני מוכן רגע להיות ב... בהכרה מול הדבר הזה, להודות בדבר הזה, זה כבר צעד ראשון נפלא וגדול. Uh, הנקודה השנייה זה באמת להיות במקום שאני מתחיל להתבונן על החרדה כ... כתופעה, שאני מאוד סקרן לדעת מה קרה פה, למה בעצם הנפש שלי יצרה את אותה תופעה. Uh, מחקר. בדיוק, מחקר פנימי, התבוננות. אני יכול uh, באמת לקחת uh, דף ועט. ולהתחיל באמת eh, למפות, לרשום מתי אני שם לב שהחרדה מופיעה, מה קדם לדבר הזה, eh, איך היא מופיעה, איזה ביטויים פיזיים יש פה. אני מתחיל לאט-לאט להתבונן על הדבר הזה, לאט-לאט לחקור מה קורה פה. הרבה פעמים אנחנו נוכל להגיע לתשובות בעצמנו. כלומר, eh, יכול להיות שאנחנו פתאום נשים לב מה באמת קרה פה, מה התרחש פה, eh, בנפש שלי שיצרה את אותה תופעה. Mm -hmm. eh, אז זו הנקודה השנייה שאנחנו בעצם רוצים לעשות פה איזשהו תהליך של התבוננות ומחקר uh, עצמי מול הדבר הזה. כן, אבל זה כאילו, uh, נגיד עכשיו יש בן אדם שהוא uh, שומע את הפודקאסט הזה, ואז הוא אומר לעצמו, רגע, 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 כשאני, אשתי מתחילה לצעוק עליי, אני מתחיל להזיע במצח, מתחיל לדפיקות לב. אני חייב לעצור את השיחה הזאת ולכן אני לא עונה לה יותר עד שהיא מפסיקה לדבר. ונכון, זה קשור לזה שכשהייתי ילד, אף פעם לא אימתו אה, אותי, גדלתי ילד מפונק, ואני ילד שמנת, ואף פעם, וכל פעם שאני הרמתי את הכל, אז כולם שתקו, ותמיד הייתי המלך בבית, ואני, לא יודע, אפילו... ההורים של, ההור... ההורי של ההורים שלי, הוא קח את כל, yeah. כל הדוגמאות yeah, ביחד. אני מאשר אם זה וויד. <laughs> כן, ותוך כדי גם עישנתי וויד, ו... וזה נכון מאוד, שאני מעשן וויד והיא צועקת עליי, זה ממש ממש, כן, הנה, הבנתי. <laughs> אוקיי, סבובה. <laughs> עבר. <laughs> עבר לי? לא. <No>. אתה מבין? <laughs> אז, אז זה מעניין אותי כאילו לדעת המחקר הזה. אז קודם כל, שוב. יכול להיות שבאמת יש פה עכשיו מיקס של כמה סוגים של חרדה, אבל קודם כל, אם עכשיו באמת הוא שם לב שבאמת הוא היה ילד מאותרג, והוא מעולם לא שמו לו גבולות, והוא מעולם לא התמודד מול עימות או קונפליקט, וכל פעם שמופיע עימות או קונפליקט, באמת אנחנו נוכל לראות תופעה של חרדה. אז קודם כל, עצם זה שהוא לאט לאט מתחיל להבין מה הנקודה השורשית. הנקודה השורשית היא בעצם... שהנפש שלי חווה שקונפליקט או עימות, פירושו סוף העולם. וזה מאוד הגיוני שהנפש שלי עכשיו חווה את זה כמחבל, כי באמת אני חווה שעכשיו יש פה קונפליקט, סוף mm -hmm. העולם מגיע. אני מעולם לא חוויתי את הדבר הזה. Mm -hmm. אז קודם כל, עצם זה שהוא מסוגל רגע למפות את זה, לראות את זה, להבין רגע, זו, זו העבודה. אני בעצם רוצה לגדל את חוויית המסוגלות שלי אל מול קונפליקטים. אני רוצה להיות במקום שאני מבין שקונפליקט זה לא סוף העולם. Mm -hmm. אני רוצה להיות מספיק איתם מול הדבר הזה, ואני גם רוצה ללמד את הגוף שלי, שכשאני חווה קונפליקטים או עימותים, הנפש שלי יכולה להיות רגועה מול זה, יכולה לנשום מול הדבר הזה, יכולה אה, להיות במקום שאני מבין שזה חלק מהדבר הכי טבעי ופשוט שיש במציאות. במציאות שלנו יש מלא קונפליקטים ומלא עימותים, וזה חלק מ... מהתסריט שיש פה. אז בעצם הכתיבה הזאת מייצרת איזה מין שיח חדש שלי עם עצמי מול הנקודה הזאת. בדיוק, זה כבר לא הסתרה, וזה כבר לא משהו שהוא איום ונורא, או משהו שהוא מיסטי, אלא אני פתאום יכול הרבה יותר לייצר מה שנקרא מסגור סביב הדבר הזה. אני הרבה יותר מבין את התופעה הזאת. התופעה הזאת היא כבר לא מיסטית. היא הרבה יותר נגישה אליי, אני הרבה יותר רואה אותה ומבין אותה. אוקיי. Okay. זה כשלעצמו, אני יכול להגיד, בדרך כלל יכול להפחית את החרדות לאפילו 50%. Wow. רק עצם זה שאני מסוגל רגע למסגר את הדבר הזה, לראות את הדבר הזה, לצאת מתוך ההסתרה, זה כבר עולם ומלואו mm -hmm. uh, של הדבר הזה. ואז בעצם יש לנו באמת את, ה, את העבודות היותר פנימיות. Uh, עבודות uh, של ענפים, כל מיני תרגולים ועבודות. Uh, לדוגמה? ש... לדוגמה, נגיד, בעולם ה-CBT, יש עבודה שנקראת חשיפה. מה זה? חשיפה, זה בעצם עבודה מאוד מאוד, נקרא לזה, פשוטה, שהרעיון הוא בעצם לייצר סוג של זאב זאב בנפש, בגוף. Mm -hmm. כלומר, אם אני אחשוף את הנפש שלי לאותו מרכיב חרדתי בצורה מאוד מאוד הדרגתית ומדודה, הנפש שלי לאט לאט תבין שאין פה מחבל. זה כמו עם הדוגמה עם המעלית, אם עכשיו אתה תבוא ותתחיל לעשות עבודת חשיפה מול הדבר הזה, אז ביום הראשון יכול להיות שאתה תראה תמונות של מעלית. ואחר כך אתה תבוא ותסתכל על מעליות מרחוק, ואחר כך אתה תבוא ותלחץ על הכפתור של המעלית, ואחר כך אתה תיכנס ותצא מהמעלית, ואז יום אחר כך אתה תיכנס, תעלה רק במעלית של קומה אחת, תעלה קומה אחת, ו... עד שבעצם הנפש שלך לומדת שמעלית זה לא מחבל. זה בעצם עבודה של חשיפה, שבעצם אנחנו רוצים לחשוף את עצמנו בצורה שוב מדודה, מדויקת, עד שלמעשה הנפש שלנו כבר לא חובה שהדבר מאיים עלינו. אז זה כלי בדרך כלל מאוד מאוד פשוט, שהרבה אנשים עושים אותו גם בצורה אינטואיטיבית. כלומר, בלי עכשיו להבין את הדבר, הוא בעצם רוצה אה, לעשות את זה. אה, זה כמו שאנחנו נראה הרבה אנשים שנגיד עברו איזושהי תאונת דרכים, אז דבר ראשון שהם אומרים כזה, טוב, יאללה, אני חייב לעלות שוב פעם על ההגה. כן. אני לא רוצה בעצם לתת כוח לתופעה הזאת שנקראת רכב, כביש, כביש, לנהל את המציאות הפנימית שלי. אני רוצה לחשוף את עצמי לדבר הזה כדי שהחוויה לא תיצור אצלי איום. אז זה כל אלה כלים יותר של ענפים. <אח> כמו שדיברנו, נגיד, מדיטציה, מיינדפולנס, חשיפה, כל הדברים האלה נועדו בעצם לייצר סוג של ויסות ברמה הפיזית, ברמה הגופנית, איך הדבר בעצם מהווה עבורי פחות ופחות איום. <אח> מהצד השני, יש לנו עבודת שורשים, שהיא באמת עבודה הרבה <אח> יותר עמוקה ופנימית, איך אנחנו הרבה פעמים אה, צריכים או לחזור לעבר שם, או לתת כלים של איך אני מסוגל להיות בקשר עם חלקים מסוימים בנפש שלי כדי לעבוד איתם, ולתת לעצמי מקום של פריקה, או עיבוד, או שחרור. אלה, אלה כלים קצת יותר עמוקים, ש... ולזה איך מגיעים? בטיפול? בגיל? וזה בדרך כלל יותר באמת... בקליניקה, בטיפול. כן. ב... כן. שאלות נכונות, כאילו... בלעשות שם עיבוד נכון כלפי באמת הנקודה השורשית שם. ישר כשאתה אומר את זה, אז כאילו אני אומר, כאילו וואו, איזה חשוב זה שמי שישאל את השאלות ידע לאן הוא הולך, כאילו ידע לאן להוביל, כאילו זה מאוד, כאילו מאוד קל לעשות שם טעויות. נכון, אבל תראה, בסוף... עם כל הכבוד למטפל, לא משנה מי המטפל. עצם ה... הגוף, הגוף לא משקר, אתה מבין? כאילו, בחרדות נגיד, זה נורא... אתה יודע, החרדה עברה או לא עברה, אתה מבין? כאילו, כן. אפילו אם המטפל עשה טעויות, כן. הלך למקום לא... אז אנחנו נראה שעדיין יש חרדות, כאילו, אתה יודע. כן. כלומר, בסוף ה... זה דווקא מקרה... מדיד. מאוד מאוד מדיד, הנקודה הזאת של טיפול בחרדות. כי בסוף יש שינוי, אין שינוי, אנחנו נוכל לראות פיזית את הדבר הזה. אז אפילו אם בן אדם הלך למטפל לא טוב, ועשה שם תהליך, ושנה שלמה הוא עשה עבודה על החרדות, והמטפל הלך לכיוון לא נכון, בסדר, אז יכול להיות שאנחנו נראה שעדיין אחרי שנה הוא מתמודד מול חרדות, אין ממש שיפור, ו... בסדר, הזדמנות טובה לעבור למטפל אחר. אתה יודע, הרבה פעמים יש לנו בבית ספר למטפלים, יש לנו שלושה צירים של התקדמות. Mm -hmm. יש לנו את ציר הזמן, את ציר ההתקדמות, והציר הזה של ההשקעה והכלים, שבעצם דרכם אנחנו מודדים טיפול. אם נגיד לצורך העניין, מגיע אליי עכשיו זוג לקליניקה, ו... הם אומרים לי, תשמע, נועם, אנחנו ממש בקושי, ואנחנו ממש חושבים על גירושין, ולא פשוט לנו. ואז אני אגיד להם, אוקיי, אז תספרו לי, כמה זמן אתם בקושי? אה, שבוע. אה, אז אתה יודע, אוקיי, אז יכול מאוד להיות שאני צריך לתת פה באמת אולי כלים, או... אבל באמת יש פה פרק זמן נורא נורא קטן. לעומת זאת, אם עכשיו זוג יבוא ויגידו, תשמע, יש לנו קושי, עכשיו על גירושין, אני שואל, אוקיי, כמה זמן הקושי? עשר שנים. מה עשיתם? הלכנו למלא מטפלים, עשינו מלא השקעה, עשינו... אז אוקיי, אז כנראה... יכול להיות שאני אבדוק באמת איזה כלים השתמשו, מה הנקודה שהייתה פה, אבל באמת, עשר שנים של קושי, של התמודדות, והם עשו כבר כל כך... אוקיי, יכול להיות שפה באמת... הם צריכים לפרק את החבילה, אבל, אבל דרך הצירים האלה אנחנו באמת יכולים לעשות איזושהי מדידה של מה איכות הטיפול, מה איכות ההתקדמות שיש פה. יכול להיות שיש פה מישהו שעושה, שמתמודד עם משהו שנתיים והוא לא רואה התקדמות, אבל אנחנו רואים גם שהוא כמעט לא משקיע, <אז> או הכלים שהוא השתמש בהם מאוד לא מדויקים. אז יכול להיות שבסדר, אז אנחנו צריכים רגע לשנות את הכלים או לייצר הרבה יותר רצון ומשמעות כדי שהוא יירתם להשקעה הזאת, לתהליך הזה. אז עם חרדות אנחנו נוכל לראות את זה, אתה יודע, הגוף לא משקר. אני מתלמד אם לעשות את זה עכשיו או שנעשה עוד פרק על חרדות, אבל לקפוץ להיילייט של החרדות, התקף חרדה. באופן כללי, בסוף, התקף חרדה וחרדה זה, זה אותו דבר. זה פשוט, העוצמה שלו היא, היא אחרת. כן, אבל אנשים שחווים את החרדה והם חיים מולה, או יש המון אנשים שלא מתמודדים, ואז פתאום בום! ואז הוא, זה פעם ראשונה. נשמה, אתה עם חרדה כל החיים, ועכשיו זה... כאילו, ממש התקף חרדה זה אירוע, זה אירוע מחולל. לגמרי, לגמרי. קודם כל, באמת, כמו שאמרתי בתחילת הפרק, אנשים שחוו התקף חרדה, זה ממש תחושה של... שהרבה אנשים מתארים אותה כאילו, אני הולך למות. זה חוויה מכוננת, חזקה, עוצמתית. זה מאוד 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 חזק. וודאי ודאי אני מרכין ראש מול כל מי שעבר דבר כזה ו... ומתמודד מול דבר כזה. אני גם אגיד במאמר מוסגר שאני לא מהטיפוסים שהם uh, מתנגדי כדורים. כלומר, mm -hmm. uh, היה לי מישהו uh, שהתקשר אליי ואמר לי שיש לו 60 התקפי חרדה ביום, uh, אם אני יכול לעזור לו. אז אמרתי, תשמע, לדעתי כדאי לך לפנות לפסיכיאטר. קודם כל לייצב קצת את המצב כדי שנוכל להתחיל לעבוד. כלומר, כי עם 60 התקפים, אני, אני... תגיע ל-50 לדבר איתך. אז ברוך השם שיש כדורים שהם מאוד יכולים לעשות סוג של גלגלי עזר עד שבעצם ניגשים פנימה. עבודת ענפים? לגמרי. אבל גם לי יש ממש אפס שיפוט כלפי אנשים ש... מתמודדים עם חרדות והחליטו לקחת כדורים. זה... אני ממש, ממש... ובכל זאת, אם מישהו מרגיש עכשיו שהוא... אמנם יש לו התקף חרדה, אבל הוא גיבור מול הדבר הזה, והוא רוצה להתמודד עם זה בדרכים אחרות, אז... אז אמרנו, אז העבודה היא אותה עבודה. Mm. גם פה אנחנו נוכל לראות... ויש איזו שיש... שיטה לצאת מהתקף חרדה, או שזה... גם פה העבודה היא, כמו שאמרתי, העבודה היא אותה עבודה. העוצמה שלה, תראה... אז בעצם... מה שקורה בהתקף זה שאתה מנסה לצאת ממנו. נכון. ואז אתה מגביר אותו. נכון, נכון. הרבה אנשים יש להם חרדה מהחרדה, כלומר. <אז> אבל עצם זה שבן אדם כבר יודע, נגיד, שהוא עכשיו נמצא בהתקף חרדה, הוא יודע שהוא עכשיו חווה חרדה, שזה עכשיו התקף חרדה, זה מעצמו יכול להוריד שוב, וזה 30 מהעוצמה שלו. <אז> ככל שבן אדם נבהל מהדבר הזה, ואנשים גם נבהלים ממנו, אומרים כזה, וואי, אחי, אתה חיוור. הוא כזה, כן, אני לא יכול למות. אתה מת. בדיוק. אז זה עוד יותר מעורר את החרדה. אז עצם זה שבן אדם, שוב, מבין רגע מה הוא חווה עכשיו, ויודע שזה בסך הכל חרדה, והיא תעבור. וזה גל. וזה מעצמו... כבר יכול להוריד. אבל שוב, מבחינה טיפולית, גם אדם שיש לו עכשיו חרדות קלות, וגם אדם עם התקף חרדה קשה, העבודה היא אותה עבודה. אותה עבודת שורשים ענפים, אותה עבודה שאנחנו נרצה להבין מה קרה לנפש שם, מה היא חובה. אבל שוב, ההתקף חרדה הוא הכי ממשי שיש. כלומר, הבן אדם ממש חווה שהגוף שלו כאילו מאבד את זה. הגוף שלו עכשיו... כאילו באמת מחבל נכנס עכשיו לתוך החדר. אז העבודה מבחינתו היא אותה עבודה. נכון, אנחנו נצטרך הרבה יותר כלים הרבה יותר חזקים, הרבה יותר דיוק וברור בנקודה הזאת, כי אנחנו רוצים לייצר חוויית מסוגלות מול ההתקף הזה. כלומר, שזה... בכאלה עוצמות אנחנו נרצה לדעת איך, איך לעשות שם עבודה. אוקיי, okay, אז אם עכשיו אנחנו צריכים לאסוף את כל הדברים שדיברנו, אני אעשה את זה בצורה, דיברנו על ארבעה סוגים של חרדות, יש עוד, יש עוד הרבה, אבל אם זה עכשיו הוויד שהוא מעלה לך את החרדה, ואם זה עכשיו ילד שהוא מפונק, מאותרג, ואז כתוצאה מזה הוא לא יתמודד עם דברים בחיים, ואז כשקורה התמודדות אז... צפה לו ועולה לו החרדה. בדיוק, רמת מסוגלות נמוכה, כן. רמת מסוגלות נמוכה. היה משהו לפני הילד דואר. כן, היה חלק שבוי. כן, חלק שבוי. החלק שבוי זה בדיוק המקום הזה שאח שלי סגר אותי בארון כשהייתי ילד, וכשנכנסתי למעלית, טאק, נדלק לי האור מלא. האדום הזה של, ה... של הזה, ואני לא מבין מה קורה, ואם אני אעשה עכשיו ברור, אני אגלה שזה, שזה מה שהתעורר. ודיברת על ילד אורי שבעצם מגיל קטן הסמיכו אותו להיות אחד מההורים שלו, ואז כתוצאה מזה אין לו את המזח, אין לו את הבסיס הזה, ואז... של האיתנות, של היציבות, של הקרקע, כן, בדיוק, כן. שהרבה מעניקים. <אח> ו... אמרנו, יש, יש הרבה סוגים. הנקודה המרכזית היא שהרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שהם מתמודדים אחד עליו, ואנחנו אומרים לזה, אה, נו, שניכם זה אותו דבר, לא. <מח> כל חרדה זה עולם ומלואו, זה נפש אחרת לגמרי. נכון, התופעה היא הרבה פעמים נראית אותו דבר. כלומר, יכול להיות לנו שני אנשים עם שני סוגים אחרים לגמרי של חרדה, והתופעה הפיזיולוגית היא אותה <מח> תופעה, אבל הדרך שבה אנחנו עבודים עם זה היא... היא אחרת לגמרי. ובאמת, <באת> כמו שדיברנו על זה, שהעיקרון הראשון שאנחנו רוצים להתחיל לעשות, זה באמת היציאה yeah. מההסתרה, היכולת שלנו רגע להתבונן על התופעה הזאת בחוסר שיפוט, בחוסר אה, ביקורת, ובאמת עם הרבה מאוד אה, כבוד לנפש שלנו, שהתמודדה ש... עם מה שהתמודדה, mm -hmm. ויצרה את התופעות שהיא יצרה. אה, ומשם, מתוך החקירה והזה, אנחנו לאט לאט נוכל לקבל באמת יותר ויותר את התמונת ענפים מול עבודת שורשים. כלומר, איך התופעה, מול מה באמת תתחולל שם בנפש. יפה מאוד. ואז, ואז אה, אה, הדרכים לטפל בזה בצורה המיידית זה קודם כל השיתוף, לשתף איזה אדם קרוב, אה, זה הראשון, זה כבר אה, יפחית את רמת החרדה. השני זה באמת לקחת דף ועט ולהתחיל לכתוב, לנסות לעשות איזה חקירה עצמית, מין איזה סקרנות כזה, לברר. למה זה קורה לי, ועצם זה שאני רק יחשוף את זה ויתחיל לדבר על זה עם עצמי ויכתוב את זה, זה כבר, אמרת, 50 אחוז כבר... כן, uh... אם אני באמת נוגע בנקודה, מצליח אם לגלות, אם הצלחתי לגעת... בדיוק, uh... המסגור של הדבר הזה יכול בהחלט להפחית מאוד מאוד את החרדה, כי כמו שאמרנו, הרבה מאוד מהחרדה היא על עצם החרדה. כלומר, תנסה לחשוב שפתאום הגוף שלך... יוצא מאיזון באיזושהי דרך, ואתה ואת, לא מבין מה קורה פה, אתה מבין? אז עצם זה שאתה כזה, אוקיי, זה מה שקורה. אז יש הרבה יותר חמלה, ויש הרבה יותר הבנה, ויש הרבה יותר קבלה מול הדבר הזה, מה שמפחית מאוד את, ה, את ההיסטריה הפנימית אל מול כביכול המחבל הזה. Mm -hmm, mm -hmm. וגם בהתקף, התקף חרדה, זה, זה גם כאילו... אם אני מנסה כאילו להסתכל על זה, אמרת שהתקף החרדה זה ממש אותו דבר, רק שהוא פשוט הווליום שלו קצת יותר גבוה. בדיוק. אה, והאחרון, החקירה היותר מעמיקה, זה באמת ללכת אה, לטיפול ולנסות ול, אה, להגיע לנברכי הדבר עצמו. שאפילו אם הבן אדם הולך למטפל הלא הכי טוב, okay. בסוף אין מה לעשות. יש תוצאות, כאילו. החרדה עברה, לא עברה, כאילו... אה... Okay. בוא נלך לרופא, ואז... תשמע, עדיין השפעת ממשיכה, אבל... תשמע, אני אוהב את הרופא הזה. התחברתי אליו מאוד. אבל אחי, אתה עם שפעת עדיין. תשמע, מאוד נחמד לי איתו. הוא כל פעם נותן כדורים אחרים. אגיד לך שזה עבר לי? אני עדיין עם השפעת, אבל חיים, אתה יודע. אז אם עכשיו אנחנו צריכים ככה לאסוף את כל הדברים ולהגיד ככה משהו ככה כדי לסגור את הפרק הזה... שקודם כל כמו ש... כמו שיצאנו לדבר על זה, שבסוף התופעות שאנחנו רואים בנפש זה חלק מהניסיון של הנפש לרפא. Mm -hmm. כלומר, עצם זה שאדם חווה עכשיו חרדה או מחבל, זה כי הנפש שלו חוותה שיש פה באמת מחבל. ואנחנו לא רוצים לבקר את זה, או לשפוט את זה, או, או לשנוא את עצמנו על הדבר הזה. אלא באמת לייצר עיניים עם הרבה יותר חמלה אה, מול מה שקורה איתנו. אה, ומתוך מקום של הרבה יותר חמלה וקבלה והבנה, אז לאט לאט גם המציאות יכולה להשתנות, אבל אנחנו לא רוצים עכשיו אה, להסתיר את הדבר הזה או להיות מאוימים מהדבר הזה, אלא באמת לראות שיש פה פשוט תופעה אה, שהיא חלק מהמסע שלנו. חלק מהמסע שלנו ל... לגדול, להתבגר. לקחת חיות. כן, זה נשמע כאילו שבהסתרה יש, יש מקומות שאני יכול לשפוט את עצמי, כי אני לא מספר כדי שלא יחשבו עליי את מה שאני חושב על עצמי. ואז דווקא בלפתוח את זה, פתאום לגלות את העיניים הטובות האלה גם מבחוץ, וגם אני יכול לגלות את העיניים הטובות כלפי עצמי, כאילו, מה, מה אני שופט את עצמי? חוויתי ככה. ככה הנפש מגיבה. ברוך השם, בואו בוא נגדל מזה. ממש. תענוג. איזה כיף מני. תודה רבה נוער יקר. באהבה גדולה.